טוב לוסי לך, לדניאל ולשי. אני רוצה מאוד לחזק את הדברים שדניאל ושי אמרו. משטרת ירושלים במיוחד פעלה ממש כזרוע פוליטית בצורה שלא מתקבלת על הדעת. יש לי הרבה מאוד דוגמאות, אני רגע לא אכנס לדוגמאות, ואני אגיד לך שמה ששי דיבר עליו הוא דבר מאוד נכון, והדוגמה אולי החדה ביותר, ומבחינתי אחת המרגיזות ביותר, זה העובדה שהשר לביטחון פנים, עומר בר-לב, שמוצא נכון להמשיך ולהתמודד בפריימריז של מפלגת העבודה בקרוב, קידם לתפקיד תת ניצב את אחד הקצינים שבעיניי הכי לא ראוי להיות בתפקיד שלו. זה קצין שנמצא בקשר עם חברי כנסת מהליכוד, כולל לקרוא להם כשהוא כבר בתפקיד. בטוויטר, לאחד מחברי הכנסת הוא כותב יהיה נסיך, ושר אחר שהוא נמצא איתו בקשר ומדווח לו בזמן אמת דברים שקורים בחקירה, למרות שהדברים האלה אסורים, ואותו שר, אני מדבר על אמיר אוחנה, כותב את הדברים בפייסבוק שלו, שעות אחרי שהייתה שיחה שלי כעורך דין עם אותו קובי יעקובי שהיה אז מפקד משטרת מוריה, ובסופו של דבר באים דווקא אנשים שאנחנו שלחנו, שרצינו מהם שינוי. עכשיו, אני לא מצפה מעומר בר-לב לבוא ולנקום את נקמתנו בקצינים שלא מוצאים חן בעינינו. אני כן ציפיתי מעומר בר-לב, אמרתי לו את זה גם... לעשות שיעורי בית. באופן מקצי. לעשות שיעורי בית, ויותר מזה, בדברים היחידים, תראו, צריך להבין, שר ביטחון פנים, בניגוד נגיד לשר הביטחון, אין לו הרבה יכולת ממש להשפיע על המשטרה. איפה המקום שיכול להשפיע? למשל, בנושא של מינויים, אישור או אישור של מינויים. עומר בר-לב, אני אומר את הדברים האלה פה פעם ראשונה, עומר בר-לב שלח אדם אליי, ביוזמתו, לא ביוזמתי, הוא רצה לשמוע מה שיש להגיד, אני מכבד את זה. אמרתי את הדברים בצורה מאוד סדורה, הבאתי דוגמאות שנוגעות לניצב, לתת ניצב קובי יעקובי עוד לפני שהוא מונה, ועומר בר-לב החליט לצפצף על הדברים האלה, לירוק בפרצוף של המפגינות והמפגינים שחטפו מקובי יעקובי, ובכל זאת לקדם אותו. אז בסוף אני אומר, ואמרתי לו את זה גם לפני, אמרתי לו, אם אתה מקדם אנשים שהם אנשים אלימים, שנהגו בצורה אלימה, שמגבים, תראי את הגיבוי שמקבל ניסו גואטה, ניסו גואטה, קצין סדיס, הורשע בבית משפט אצל נשיאת בית המשפט השלום בראשון לציון, אחת השופטות שנחשבות הנוחות ביותר למשטרה, הורשע בעבירה של תקיפה של מפגינים, תקיפה של מפגינים, שוטר בכיר תקף מפגינים, ואגב, הוא עמד לדין רק על שניים מתוך המקרים. היו שם עוד שני מקרים מאוד חמורים, שעליהם הוא לא עמד לדין, הם מגבים אותו, והם אומרים שהקצין הזה הוא קצין מוערך ומלך הארץ. זה מלך הארץ? האיש פרק במכות מפגינים שלא עשו לו שום דבר רע, מפגינים שהפגינו בצורה חוקית, פרק אותה מכות. זה לא אני אומר, כמי שקשור למחאה. בית המשפט אומר את זה. ועומר בר-לב נותן גיבוי לאנשים האלה, אז אני באמת אומר, אם אלה אנשים שאנחנו שלחנו לכנסת, מה לנו כנלין על אמיר אוחנה ועל האנשים האחרים?